הנה, זה הצבעים שאני שם. זה צבע שנקרא טיטניום ווייט. עכשיו, מה שאני עושה, אני לוחץ טיפה על השפורפרת ומוציא קצת צבע. לא יותר מדי. עכשיו, הצבעים שאני צריך, אני רואה שאני צריך פה גם כחול. זה נקרא כחול אולטרמרין. אז אני שם כמות שאני כבר יודע מניסיון שתספיק לי. תמיד אפשר להוסיף עוד. עכשיו, הצבע הבא שאני לוקח, זה אני אקח פה יש לי פה ברן סיינה. ככה זה נקרא, ברן סיינה. אני שם מניח פה ולוקח גם צבע, זה נקרא ספיה, סליחה, סאפ גרין. אני שם פה הכל בכמויות שכבר עם הניסיון לומדים לדעת כמה לשים. יש עוד צבע שקוראים לו צהוב אוקר, וגם צבע אדמה. אני שם טיפה, ועוד צבע שנצטרך, זה נקרא, איפה הוא מתחבר? אליזרין קרימזון. זה בעצם צבע אדום שהוא נותן לנו שימוש, אחר כך אנחנו נראה את השימוש שלו, שנצייר את הצמחייה. כן, זה הצבעים. עכשיו איך אנחנו עובדים עם זה? אני אראה לך. כן. אני שם פה, יש לי בעצם חומר שנקרא סוג של טרפנטין. זה מדלל. עכשיו אני לוקח את המברשת, הטבילה ממש בכמות מאוד קטנה, כן? זה לא צריך להיות כמות גדולה. אני לוקח קצת את הבונט סיינה ומתחיל לעבור פה על הרישום. אני אשים עוד קצת מדלל, ועכשיו אני עובר פה על הקווים שאני רוצה בעצם, שכבר רשמתי אותם בעיפרון לפני זה. אני בהתחלה מתחיל בחומר מדולל, שזה אמרנו סוג של טרפנטין, ועובר על הרישום בצורה חופשית. זה בעצם קווי המתאר שהם ייתנו לנו את הציור, זאת אומרת את הפנים של הציור. אני שם עוד טרפנטין, ובעצם הגודל שאנחנו עובדים עליו זה 15 על 15, שזה מיניאטורה, ככה זה מוגדר, מיניאטורה. זה נחמד אם רוצים לעשות ציור הכנה, או בתור ציור מה שנקרא לימודי, משהו כזה שלא מחייב אותנו ליותר מדי מאמץ. אז מדי פעם זה נחמד. זה לא חייב להיות מדויק כמו
כמו התמונה המקורית. התמונה המקורית היא בעצם נותנת לנו את הרפרנס, את הדוגמה. זה בעצם הציור וזו התמונה. וזהו, עכשיו אני יכול להתחיל עם השמיים. ניקח מברשת יותר רצינית. רק שנייה. אני כרגע משתמש במברשת שאני מנקה אותה עם נייר מגבת. זה לא חייב להיות ניקוי עמוק, קצת טובל בנוזל, ולוקח מעט זה נקרא אולטרמרין, מניח אותו פה. עכשיו זה שלב חשוב, כאשר אני מערבב את הצבע בצורה כזו, שבעצם הוא ייתן לי את השמיים. אני רוצה שמיים יפים, חלקים. קצת מוסיף עוד קצת, עכשיו אני בודק, זה קצת כהה, זה בסדר. בציור בשמן תמיד אפשר לעשות תיקונים, אז אני מוסיף לבן לתערובת, ומתחיל לרדת פה. זו מברשת שכמו שרואים שהיא לא מברשת כל כך עבה. ככל שיורדים למטה אנחנו בעצם מוסיפים עוד לבן, כי מהתבוננות אפשר לראות בשמיים שככל שאנחנו יורדים למטה אז גם הטמפרטורה של האור יותר חמה, וגם השמיים יותר בהירים בקטע התחתון. אז אני מוסיף עוד לבן פה. אפילו אני יכול להוסיף טיפונת צהוב אוקר, זה יחמם את הגוון. טיפונת. אחר כך אנחנו נסדר את השמיים, זאת אומרת את העננים אני מתכוון. זה בעצם השלב הזה נקרא שלב התימה. שאנחנו בעצם מבצעים התימה של הבד הלבן. בעצם אומרים שבד לבן הוא האויב במרכאות של הצייר, כי ציירים לפני שמתחילים ציור הם חוששים מהבד הלבן. יש לזה הגדרה בטח פסיכולוגית, אבל אני חושב שהכוונה ברורה. כל אחד לפני שהוא מתחיל איזושהי משימה הוא חושב שאולי הוא לא יצליח בה, כל מיני התמודדויות שונות, במיוחד שזה משהו חדש ואנחנו לא בטוחים ביכולות שלנו. זה בסדר, בשביל זה לומדים. זהו, אז עכשיו בעצם עשינו את השמיים. אני יכול פה לתת לזה קצת ערבוב, בעצם להחליק אותם שהם יהיו חלקים. כן, אני יורד פה עוד. עכשיו נעבוד על עננים. עננים בעצם אני לוקח פה מהלבן ומתחיל להניח על הבד. זה בעצם בד קנבס. עננים לומדים במשך הזמן איך לעשות, זה לא חייב להיות אחד לאחד. והנה יש לנו כבר איזשהו תוצאה של ענן. עכשיו אני עובר פה לשלב הזה. האזור הזה זה אזור של העצים בעצם, אז אני אקח את הצהוב שראינו אותו בקודם,
את העוקר, לוקח את הסאב גרין, וטיפה מהאדום, הליזרין קרימזון. זה בעצם בשביל לנטרל את הירוק, שבטבע, הרי אם מסתכלים, אין ירוק כל כך עז. כן? בעצם אני מתחיל פה, נוסיף עוד לבן קצת, וטיפה מדלל, ובעצם אני מקבל פה את הירוק שרציתי. אני ממשיך פה עם זה אמרנו, זה נקרא שלב האטימה. כרגע אני לא שם פרטים, אני בעצם רוצה להתפטר מהלבן של הלבן שמופיע לנו. ניקח עכשיו כחול, ונוסיף ירוק, וטיפה אדום. לנטרל את זה בעצם נותן לי כאן, זאת אומרת, זה נראה אולי במסך כרגע שחור, אבל זה לא שחור. זה בעצם צבע כהה שיצרנו משילוב של כמה צבעים. וזה ייתן לנו כאן את הכהים. כהים זה דבר מאוד חשוב, כי כהים בעצם הם נותנים לנו, כשאנחנו שמים משהו בהיר, אז הבהיר באמת נראה בהיר ולא פחות בהיר. נשמע קצת מוזר, אבל ברגע ששמים את הקונטרסט, אז מקבלים את הנגדי שלו, זאת אומרת, אם אחד כהה, אז השני בהכרח ביותר בהיר. אם זה נשמע הגיוני. עכשיו אני טיפה מנקה את המברשת עם נייר מגבת, או אם יש בד, אבל בדרך כלל נייר מגבת פשוט לוקחים בצורה כזו, מנקים, סוחטים, זה לא חייב להיות בצבעי שמן, זה לא נורא אם זה לא ממש נקי עד הסוף, כי זה לא משפיע בעצם על הציור. עכשיו יש כאן עוד צבע שאני מוסיף, זה ירוק בהיר, נוסיף אותו כאן, והוא בעצם ייתן לנו יותר בהירות. רגע, נסגור את השפורפרת, לוקח ממנו ומניח בעצם באזור הזה. פה עכשיו אני לוקח טיפה כחול, קצת אזורים יותר כהים. בשלב הזה אנחנו משתדלים לעשות יותר אטימה ולא להיכנס כל כך לפרטים, כי זה מאוד מפתה. זאת אומרת, להיכנס לשלב של הפרטים. במשך הזמן שעובדים, אז רואים ומבינים איך אפשר, או מה התהליך הנכון. פה אני לוקח קצת לבן ומניח את הצבע לפי מה שאני רואה בתמונה. שוב, תמונה היא בעצם, אמרנו, נקודת התייחסות, ולא אומר שחייבים לצייר בדיוק כמו שזה, ולמעשה גם רצוי לא לצייר בדיוק, אחרת זה משעמם. כל העניין הוא בציור שאנחנו נותנים לעצמנו חופש אומנותי, וזה בעצם כל העניין, שאנחנו יוצרים את החופש שלנו.
בשביל שניצור דברים שיהיו מעניינים ונאהב אותם, וזה מה שחשוב. מה שקובע בכלל אצל צייר, אומן או מי שיוצר, זה מה שהוא אוהב. כל אחד יש לו פרשנות אחרת לאומנות, וזה בסדר. הנה, אני עובר פה. וכבר אפשר לראות שיש פה תמונה. אני מוסיף טיפה אדום. זאת אומרת, זה ייתן לי קצת עומק. גם פה אני רואה שיש לי אדום. אני בעצם לא חושב הרבה, אני כאילו עושה מה שאני רואה בתמונה. זאת אומרת, אם אני רואה משהו שהוא נראה לי מתאים או רצוי לתמונה, אני פשוט מוסיף אותו. אפשר לתקן כמובן אחרי זה, זה בסדר. אף אחד לא יוציא אתכם להורג. או שכן. אבל בגדול אמרנו, האומנות זה בעיני המתבונן. וטוב שיש גם דעות שונות. לא רק שזה טוב, זה גם חשוב. הנה כאן אני בעצם עושה עוד איזושהי התאמה. מנסה לנטרל את הירוק, שהוא לא יהיה כל כך זוועה כזאת. יש לי כאן את הצהוב אוקר. יניח אותו כאן, מוסיף טיפה ירוק, טיפה מהטרנפנטין הזה, ומתחיל פה התהליך של מה שאני רואה בתמונה. זה כל הפשטות. בעיקר בציור כזה קטן, אין לנו בעיה לעשות דברים שהם בעצם בציור גדול היה לוקח לנו כמובן הרבה יותר זמן, מטבע הדברים. הנה פה אני מוסיף ירוק שהוא יותר חי. ככל שמציירים משהו יותר קרוב, אז גם הצבעים הם יותר מה שנקרא עזים. ככה זה עובד. הנה עכשיו הוספתי קצת שילוב של ברן סיאנה ואולטרמרין. ובגלל שהם נוגדים אחד את השני, אז בעצם זה יוצר לנו כמעט שחור. זה לא ממש שחור, אבל בתמונה אני מניח שזה נראה למתבונן שחור. זהו, אנחנו כבר כמעט בשלב האחרון של האטימה. מערבב פה עוד צבע. נוסיף פה את הכחול. קצת מדלל. ברגע שרואים שהצבע לא זז, אז להשתמש במדלל. הנה, כמעט גמרנו את האטימה. כמובן שאפשר, הנה אני שם פה גם כחול קצת, מה שאני רואה. כבר רואים שבלי הרבה מאמץ אנחנו מגיעים לאיזושהי תמונה שהיא יותר, אני מקווה, כן, שהיא משרה יותר רושם מציאותי, וזה עוד בשלב האטימה. זהו, בגדול אני יכול עוד לעשות שינויים, אבל אני מעדיף לתת לזה קצת לנוח. מחר, כשזה יתייבש, אני אוכל לעבור ולתת בעצם את התמונה המוחשית, את התמונה הסופית.
זה מה שנקרא שלב האטימה, זה ציור בשלבים וציור בשכבות, וזו טכניקה אחת מיני רבים שיש בצבעי שמן. אז תודה רבה, ונתראה בפעם הבאה.